ג'ק, פר המזל! עשית זאת, אני הגענו! מסירה בפניך את הכובע, ג'ק. הבאת אותנו לכאן בחתיכה אחת. רק לראות ולהאמין. ואני לא מאמינה למה שאני רואה. זה באק! והוא עדיין אותו תן לי הטיפש. להיכנס, סוסים גם יכולים לעבור. פרות בלבד. תראה חבר, אתה לא מבין את המצב שלי. לא, אתה לא מבין. אז אני אגיד לך את זה שוב. היחידים שנכנסים לכאן דרכי הם פרות. פרות בלבד. קדימה, עשה לי טובה. מה עכשיו? מה אתן עושות כאן? סליחה שאיחרנו, נפרדנו מהעדר. בדיוק מכאן, גברת קטנה. תגידי להם שג'וניור שלח אותך. האודי שותף? כובע נחמד, גברתי. או, שיקי. סלח לי, אני עוברת. היי, מה קורה? למה הן יכולות להיכנס? הם פרות. מה? במה עם הארנב? קרוב לוודאי שהוא עם הפרות. גם אני עם הפרות. היי פרות, חכו, אתן חייבות לספר לו שאתן מכירות אותי. רואה ג'וניור, כולנו חברים. קדימה מרסי, גרצן, גברת, קדימה, אני באקרות. באק. לא, באק. לא מוכר לי. לא, חכו, בבקשה, חזרו עכשיו. רק צחקתי. היי! אל תגרום לי לפגוע בך. ריקו. אני צריך ללכת, אבל אתה יכול לבקש דמי כניסה, לפעמים שמור על קור רוח. זמן לגבורה.